פרשת עמנואל הסעירה לפני יותר משנה את הארץ. איך זה שבישראל של המאה ה-21 מפרידים בין תלמידות ספרדיות לאשכנזיות? איך זה שמשפילים ככה נערות שרוצות ללמוד בבית ספר? אז הסערה התקשורתית נגמרה, אבל הנורמה ממש בשלה. ממש לא רק בעמנואל. בישראל של היום יש קהילה גדולה שחיה על פי נורמה גזענית מקוממת ומכוערת. קהילה שסופרת כמה ספרדיות יש בכיתה שלא יהיו יותר מדי, והכל בידיעת ובשתיקת משרד החינוך ושר החינוך, בידיעת ובשתיקת המפלגה שקמה כדי להגן על הציבור הספרדי-חרדי. ישראל רוזנר ויובל אגסי, בעזרת פעיל חרדי אמיץ בשם יואב ללום, חקרו את התופעה במשך מספר חודשים. הם שלחו הורים לתלמידות להירשם עם מצלמות נסתרות, ערבו למנהלי מוסדות החינוך המתממים, והציבו שאלות קשות לבכירי ש"ס ומשרד החינוך. הנה הממצאים. יש פה הפרדה בין אשכנזים וספרדים? כאילו יש הפרדה בכיתות. מה זאת אומרת? כאילו רוב הכיתות יש כיתה של אשכנזים, כיתה של ספרדים, אבל חוץ מזה. לא, אבל אני לא מבין מה ההבדל, כאילו, מה לומדים בכיתה? לא, אותו דבר. אז למה עושים את ההפרדה? לא בדיוק עושים את ההפרדה, אבל בערך. מה זה אומר בשביל הסמינרים? שיקבלו את הבנות האשכנזיות בסמינר. כאילו, אז כיתה אשכנזית זה יותר. במה זה יותר? יש להם יותר פרוטקציה. מה, אחרי זה להתקבל לסמינרים? פרשת עמנואל היא קו השבר. הפרדה בין בנות אשכנזיות וספרדיות במוסד חינוכי חרדי שמפוקח ומתוקצב על ידי המדינה. אבל אם חשבנו שעמנואל הייתה מקרה חריג ושהוא נפטר, כנראה טעינו. כי עמנואל הייתה רק קצה הקרחון, מפני שבמדינת ישראל מתקיימת נורמה של הפרדה גזעית בליבה של מערכת החינוך ובידיעת כל הגורמים. חברי הכנסת החרדיים, שרי ש"ס, משרד החינוך ושר החינוך. אתם בכיתות אשכנזיות או ספרדיות? ואתם מרוצות בזה? לא מפריע לכם שיש הפרדה? מפריע, אבל... נגיד אתם לומדות בכיתה שרובה ספרדיות? אני כולם ספרדיות. בוא נגיד אני הגעתי שנה שעברה, שאלו אותי אם אני ספרדית אשכנזי, הכניסו אותי לספרדיות. ואם היית רוצה ללמוד בכיתה של אשכנזיות? לא יודעת אם היינו מכניסים אותי בכלל. את הסיפור הזה בחרנו להתחיל בשכונת נווה יעקב שבירושלים, בשני בתי הספר היסודיים לבנות שבשכונה. האחד הוא בית יעקב נווה יעקב בראשות הרב קליין, ובמרחק 3 דקות נסיעה ממנו בית ספר נוסף, הצנע לכת. מה ההבדל בינו לבין הצנע לכת? זה היה יותר ספרדית. יש כאלה שזה חלק יש כיתות שהן ממש ספרדיות כמונו. ויש כיתות שהן ממש אשכנזיות? כן. שני בתי הספר מתוקצבים, מפוקחים ומוכרים על ידי משרד החינוך, ולטענת הורים ותלמידות בשכונה, במסגרת המאבק על יוקרה ביניהם, מסוננות תלמידות. איך הבית ספר הזה? מצוין. כן? הוא הבית ספר הכי טוב בשכונה נחשב? כן. כן? עכשיו, זה נכון שיש פה בעיקר תלמידות אשכנזיות? כן. כן? איך זה יכול להיות? הספרדיות הולכות לבית ספר שני, קליין. למה? לא יודע, כי זה בית ספר יותר איכותי. פה יותר איכותי? אני ספרדיה גם. יש לנו ספרדיה טובה. עוד נחזור לנווה יעקב, אבל קודם נציג לכם את התמונה המלאה. תמונה שאספנו בחודשים האחרונים מרוב הריכוזים החרדיים בארץ. מבני ברק, מקריית ספר, מביתר עילית, מבית שמש ומירושלים. תמונה שנוגעת בעיקר לבתי הספר העל-יסודיים החרדיים לבנות, מה שמכונה בציבור החרדי הסמינרים. כי בסוף כיתה ח' מתפזרות הבנות ומחולקות מחדש בין בתי הספר התיכוניים. הממוצע של התעודה שלה זה 98. זאת אומרת, הכל טוב מאוד. הולכות 15 ילדות לסמינר, אומרים ל-14, התקבלתם? את לא התקבלת. ולמה לא התקבלת? אפילו לא נותנים לך תשובה. אתה יודע מה זה? איזה סתירת לחי זה לילדה קטנה? יש לי המלצה מהמורה שלי, וגם המנהלת חתומות עליה. תלמידתנו הינה תלמידה יקרה ביותר, אצילית, צנועה, בעלת דרך ארץ במיוחד. התלמידה מצטיינת בכל המקצועות, מן הטובות ביותר בכיתתה. אני לא מבינה למה לא הצלחתי להיכנס איתם, כמו חברות שלי, שרובן אשכנזיות והם כן הצליחו להיכנס. יש לי ילדה ועולה לכיתה ט',
כשהיא באה להתקבל לבתי ספר, סמינרים כאן בעיר ביתר, התשובה כמעט צפויה מראש שהיא לא התקבלה. להם יש את התשובות שלהם למה לא התקבלה, הם מוצאים לזה כל מיני סיבות. התשובה האמיתית הם לא אומרים שקרוב ל-90% מהבנות הספרדיות שבאו להתקבל קיבלו תשובת סירוב. על הנורמה של אפליית ספרדיות בקבלה לסמינרים הנחשבים שמענו מעשרות הורים ותלמידות כמעט בכל הריכוזים החרדיים. אבל מדהים מכולם היה סיפורו של הזוג הזה. זוג נדיר בחברה החרדית כיוון שהוא מעורב. הגבר ממוצא ספרדי, האישה ממוצא אשכנזי. האמת היא שהייתי צריכה להפעיל קצת קשרים של רבנים, הפעלתי. אני נכנסת לבית ספר, היא עושה לילדה ראיון, שזה כביכול מבחן שאורך פחות מ7 דקות. ואז אומרת לי, התנאי שלנו לקבלת הילדה זה שהיא תישא את שם הנעורים שלך. שאלתי למה? הסתכלה עליי, עשתה לי כזה פרצוף, כאילו שאני אבין לבד. הבנתי, ספרתי וקיבלתי את זה. ספרדי, אז זה ברור מאליו, זה דברים שלא מדברים עליהם. אבל מדובר לא רק בתלונות של הורים. כבר ב-2006 קבע בג"ץ שהליכי הרישום למוסדות הללו נגועים בהיעדר של שוויון על רקע עדתי. גם מבקר המדינה פרסם השנה דוח חמור בנושא, כך הוא כתב. בבתי ספר על יסודיים במגזר החרדי נהוגה מכסה לקבלת בנות ממוצא ספרדי. הקמתם של בתי ספר לתלמידות ממוצא ספרדי אשר לא התקבלו לבתי הספר המבוקשים יכולה להעיד על אפליה של מועמדות בשל מוצאן. הפתק הזה זה פתק שמראה את כיתה ט' של אחד מבתי הספר בירושלים. יש פה 9 כיתות מקבילות בבית ספר אחד. אנחנו מדברים על 381 בנות בשכבה. כל הכיתה שלמה. אוירבך, אולך, אייזנבך, איינורן, בבד, בודיק, בריכטה, ברין, ברנשטיין, גפנר, הולס, הופמן, הורוויץ, הלברשטם, הנדלס, ורטיימר, לודמיר, ניימן, סטמפל, ספרין, קליש. אתה רוצה להמשיך? זה השמות. וגם במבחן הסופי, שאני בודק בשכבה, אני עומד על 95 מתוך 381, שזה בקושי 25%. 25% ספרדיות, וזה סמינר שנחשב ליגה א'. למה? כי יש בו רק 25% ספרדיות. יש בו פחות מ-30%. הנה לדוגמה המספרים כפי שהם עולים מניתוח שמות המשפחה בשלושה מהסמינרים העל-יסודיים הגדולים והנחשבים בירושלים. הראשון, הסמינר החדש בראשות הרב ליברמן בשכונת גאולה. שם יש רק 25% ספרדיות, 279 בנות מ-1143. המון אולמן, אמיתי, אנסבחר, ארלבוים, ארלנגר, מעט מאוד אהרוני או עטיאס. שלום, הרב ליברמן. לא רוצה להתראיין. השני, הסמינר הישן בראשות הרב שרנסקי, רק 22% ספרדיות. 358 מ-1590 בנות. הרבה מאיר, מאירוביץ' ומורגרנשטיין, מעט יותר מועלם. שלום, הרב שרנסקי. שלום. שלום. טוענים שבית הספר שלך עובד לפי מכסה של מקסימום 30% ספרדיות. לא דובים ולא יער. זאת אומרת, אתה מכחיש את הדברים מכל וכל. בקל מיקל כל. ואם יש רשימות? מה זאת אומרת? ישנם רשימות. מה זה המשחק הזה? לא רוצה לענות. אתה יכול לומר בכל ישראל, ברייש גלי, אינני רוצה לענות את השאלה הזו. ולומר, כי כל הגופים במדינה, בעירייה, בעיר, בדקו את הדברים והם לא דובים ולא יער. והשלישי ברשימה, הסמינר שבראשות הרב מנדלסון בגבעת שאול. רק 18% ספרדיות, 251 מתוך 1260 בנות. המון שטיין, שטרן, שיינברגר, שלזינגר, הרבה פחות שמאיה או שערבני. כשאני באתי לך פעם ראשונה, ביקשת ממני שהילדה לא תהיה על ידי, שתהיה... לא, זה בשבילך? בשבילך לא בשבילי. הנה שיחה עם מנהלת הסמינר ששמה שמור במערכת, שאיתה נפגש הזוג המעורב. זוכרים? בשיחה מודה המנהלת בפה מלא שביקשה לשנות את שמה של הילדה מפני שמכסת הספרדיות התמלאה. ילדה מגיל 0 רגילה להיות ילדה. מה פתאום אני אגיד עכשיו? בשבילך, אני רציתי להגיד את זה. אנחנו, המכסה של הספרדים גם המדע היותר לא הרשתה לגבי הספרדים, כי בסדר, אני הבנתי. הם רוצים, בכדי שיוכלו כשהם רוצים את הרגיל, מעורב, הם רוצים שנשאר ככה. ההפך, כשאין מישהו לוחץ לקבל את הספרדים, אני לא גזענית שאמרו לך, אני אוהבת את האנשים כמות שהם, אז הם לא נותנים, הם אומרים שעובדים את הפריסה, לא נותנים, ובסוף אנחנו נעבר לסמינר הספרדי, ואז
יש חוק לא כתוב. אצל החרדים. קוראים לחוק הזה מכסת ה-30%. זה משהו שאתם מודעים אליו, אתם מנסים לטפל בו? את האמירות האלו אני מכיר גם כן. מכסות הם עבירה שלא נשלים איתה. יש לנו רשימות. הרשימות מוכיחות את הטענה, את טענת ה-30%. אני לא בטוח, אני לא יודע ממתי הרשימות שלך, מהפעילות שאנחנו התחלנו בה לקראת שנת הלימודים תשע"ב, אני חושב שהמציאות היא מציאות שונה. אבל צריך להגיב על זה, דווקא מה, הוא מדבר על זה להקים את הספרדים. איך תקימו את הספרדים? זה שאתם לוקחים רק חתנים מהבתי ספר האשכנזים. זו אינה הפעם הראשונה שיואב ללום, עורך דין במקצועו, מתנגש עם המערכת. ללום הוא האיש שהגיש את בג"ץ עמנואל נגד משרד החינוך. כואב לנו הלב שיהודים הולכים לכלא, ולא על קידוש השם, אלא על קידוש טהרת הגזע. מאז ניצח בבג"ץ, ללום אוסף מספרים כדי לשנות את המערכת. לא עוד מכסות, לא עוד קריטריונים עמומים, אלא שקיפות וביקורת על ההליך. פטרונו הרוחני הוא הרב יעקב יוסף, בנו של הרב עובדיה יוסף, שבפרשת עמנואל גם ספג איומים על תמיכתו בללום. יעקב יוסף, מי תהיה לך ללכת לבית משפט? אתה מויסר, שהקדוש ברוך הוא יתקלל אותך בברכה עד עולם, יימח שמך וזכרך. אתה לא מפחד עליו? אני פוחד. אני לא מתכחש שאני גם רציונלי. אתה זוכר, לפני שנה אני התפרשתי מכל העניין. היה עליי איומים, ולכן אני מציאותי. תתיר לו ללכת לבג"ץ? אין שום רב בעולם שיאמר שצריך להשאיר מאות בנות בבית. המציאות מוכיחה שהבנות שנשארות בחוץ הן ספרדיות. זה המודד להבדל בין בתי הספר. אבל למה שאתה לוחם כל כך על הזהות הספרדית שלך? מה אכפת לך אם הבנות שלך לומדות עם אשכנזיות? לא, לא אכפת לי. אז קודם כל, חד משמעית לא אכפת לי. אבל, איפה כן אכפת לי? תבין, יש פה איזו חוצפה שקשה לי להתמודד איתה. הבית ספר הזה בא ולוקח 25% ספרדיות. אבל איזה 25% ספרדיות הוא לוקח פה? את כל הכי בכירים במגזר, את כל העשירים של המגזר, את כל הבנות הכי ספציות, והם בודקים, יש להם קשר עם מנהלות בתי הספר, הם יודעים בדיוק מי ילדה שהיא 10 ומי ילדה שהיא רק 9.5. ואת 9.5 הם אומרים לה, לא, את תלכי לליגה ב'. אנחנו צריכים לפאר את הבית ספר שלנו, ויוצרים לנו כאן מעמדות. יש לך פחות ספרדיות, אתה בליגה א', יש לך יותר ספרדיות, אתה בליגה ב', יש לך עוד יותר ספרדיות, אתה בליגה ג', ואם חס וחלילה אתה סמינר ספרדי, 100% ספרדיות, אתה בליגה ד'. והבנות יודעות. לא מקבלים בכלל את הספרדיות עכשיו. באמת? למה? לא עושים בעיה, לא מקבלים. רוצים שזה יהיה רק אשכנזי? אבל אם באה בחורה ספרדית, מה אומרים לה? לא, ילדה קטנה. שולחים אותה לבית ספר. יש להם אותה בספרת אסתר. שזה ספרדיות? כן, אין שם שכנס לך. בנווה יעקב הדברים חמורים עוד יותר, משום שלפי עדויות התלמידות, מדובר על סינון בבתי ספר יסודיים. מפחדים ספרדיות יקלקלו את אשכנזיות, אז לא מכניסים אותם. מה זאת אומרת מפחדים שספרדיות יקלקלו? ספרדיות כאילו לא היו אשכנזיות, שהיו כאילו כל אחת לבד, וככה הם מעדיפים. איך הבית ספר הזה? טוב מאוד. טוב מאוד? כן. מה, הוא הכי טוב פה בשכונה? כן, בטח. כן? למה הוא הכי טוב בשכונה? למה? בבית ספר של הבנות, יש פה את הבנות הכי טובות. מה זה הכי טובות? זה רכוש פרטי שלנו, התלמידות. התלמידות הן רכוש פרטי שלכן? הן לא רכוש פרטי שלכן? זה רכוש פרטי שלנו. מבקשת לא לצלם. קיבלתם רשות לעשות את מה שאתם עושים? בבקשה תצאו מכאן מיד. אנחנו לא עומדים בתוך שטח בית הספר שלך. אין לכם זכות לדבר כאן עם בנות בית הספר מילה אחת. זה נכון שבבית הספר שלך יש רוב של אשכנזיות מוחלט? זה נכון שאין לכם זכות לשאול אותי שאלות? זה נכון שאתם מקבלת לפה רק תלמידות אשכנזיות? האם זה נכון שאת מקבלת לפה רק תלמידות אשכנזיות? בבקשה בנות, תלכנה הביתה. מאוחר יותר, ברוגע, הסכימה המנהלת לשוחח איתנו בטלפון. אני מנהלת כאן 1.5 שנה, מעולם לא סירבנו לקבל בת. אם יבוא אליך אדם ויגיד לך שהוא רצה להתקבל ולא קיבלתי אותו, זהו שקר. בית הספר הזה הוא בית ספר ברמה גבוהה מאוד, עם דרישות רוחניות מאוד גבוהות מהבנות. מי שיודע שיעמוד בזה בא, מי שחושב שהוא לא יעמוד בזה פשוט לא מגיע. המקום מסתנן על ידי עצמו. בבית יעקב נווה יעקב המנהל הרב קליין קיבל אותנו בחביבות. הוא כבר מודע לטענות.
אני אשאל אותך דוגמה. לו יצויר שבמחזור אחד של כיתות, יש לי לדוגמה 40-50 בנות בכל המחזור. מתוך ה-50 בנות האלה לומדות 15 בנות אשכנזיות. מה צריך לעשות לכאורה? לחלק אותם 5, 5, 5. נכון. כן? זה הדעה. נכון. זה פחות או יותר מה שהולך פה. זאת אומרת, אין כיתות יותר אשכנזיות? אתה מכחיש את זה מכל וכל? לא רק שאני מכחיש, אני מתייחס לזה בזלזול ובביטול. אין דבר כזה, לא היה ולא יהיה. מי שמכיר אותי יודע טוב מאוד על מה אני מדבר. הבנתי. טוב, בנות פה אמרו לי אחרת, אני אומר לך בכל הכנות. אני לא אחראי על מה שאמרו לך, אני לא יודע מה אמרו לך, מה לא אמרו לך, אני יודע מה שנעשה פה. יש אהדה מיוחדת לספרדיות בבית ספר. שלום. זה הבית ספר היחיד שמקבל בשמחה ובדלת פתוחה בנות ספרדיות. עכשיו, יש לנו בנות של מורות, שהם רוצים להתרכז במקום אחד, אתה מבין? עכשיו, יש בנות ספרדיות שאנחנו, המורות, ביקשנו שהן לא מתאימות מבחינה תוכן וגם רוחני, כן, לא מתאימות לנו. ואנחנו ביקשנו לסנן אותם. זאת אומרת, הסינון לא נעשה על קטע עדתי, אלא על קטע של תוכן ודת. לפעמים הם לא מקבלים ספרדים בגלל שהם ספרדים. מה זאת אומרת לא מקבלים? כאילו... חשבתי אבל שזה הבית ספר של הבנות הספרדיות בעיקר. לא, זה היה, אבל עכשיו כאילו הגיע לכאן בנות של רבנים והכל, אז זה מתחיל כאילו... נגיד, אפילו האבא שלך טובה, מתקבל לכל מבחנים, מגיעים מלך בגלל שאתה ספרדי, אתה לא יכול לחיות. גם איתי חזרו הרי על אותה הצגה, אשתך לא צנועה, שאין שום אמת בדברים. יש לי מסמך. פעתה ארוכה, קצרה, קצוצה וקוצנית. חצאיותיה ארוכות מדי, צרות מדי, ג'ינס ושסע. ציפורניה מצוירות מעידות יותר מכל מי הגברת העונה לשם גברת ללו. בסדר? עכשיו, אני לא נכנס. מה מקובל במגזר החרדי, מה לא מקובל במגזר החרדי. גם אז הדרך צריכה להיות שקוראים לאמא ולאבא, יושבים איתם בצורה מכובדת ומכבדת ומסבירים להם, זה הקו של בית הספר, בואו תעמדו בקו. וזו שיטת הסינון, קוראים לה תקנון רוחני. אצל כל ההורים שאיתם נפגשנו חזרה בדיוק אותה המנגינה. הם פונים, בית הספר דוחה בשל חוסר התאמה. יש פה 3 סמינרים מוכרים על ידי משרד החינוך, שזה סמינר מאיר, סמינר פוירשטיין וסמינר יגלניק. רשמתי אותה לשלושתם. סמינר יגלניק אפילו לא הזמינו אותנו למבחן ולא לראיון, בניגוד להנחיות משרד החינוך. בסמינר פוירשטיין הזמינו את הילדה למבחן, ובזה הסתיים העניין. בסמינר מאיר הזמינו אותה למבחן ולראיון. מה אפשר להגיד על זה? יוני מזרחי הוא איש מוחרם בעירו. הנה מה שכתב נגדו רב העיר הרב קסלר בפשקוויל שהפיץ. הנני בזאת במחאה נמרצת כנגד האיש רע מעללים המרים ידו בתורת משה ופועל כנגד מוסדות התורה. הסיבה לפשקוויל, מזרחי הוא אופוזיציונר עיקש נגד ראש העירייה ונגד מנהלי מערכת החינוך בעירו. לפני כשנה, כאשר ביתו הגיע לכיתה ח' ונדחתה, הוא החליט לשבור את הכלים. הוא פנה למשרד החינוך ולמבקר המדינה, שבדוח האחרון הקדיש לו פרק שלם. ביקשתי לדעת את הסיבה. סמינר פוירשטיין כתבו שהילדה נכשלה במבחן, בסמינר מאיר כתבו שהיא נכשלה במבחן ובראיון. הגשתי ערר על זה, וטענתי בערר שהבת שלי לא קיבלה פחות מה-10% הראשונים במבחן, ולכן אני דוחה את זה, ואני מבקש שיבדקו. כמובן שמהסמינרים לא קיבלתי תשובה לערר הזה עד עצם היום הזה. הגעתי למשרד החינוך לוועדת הערר הראשונה, והמפקחת הודתה שהבעיה של הרמה לימודית זה לא טענה שבגללה דחו את הילדה, באמת לא היה לה בעיה כזאת. אנחנו רוצים לטובת הילדה. עכשיו. אבל מה את רוצה שאני אגיד לך, שהילדה לא מתאימה לשם? לא, הילדה מתאימה לשם. אז רגע אחד, אני עוד פעם אומר. אם יש פה תקנון צניעות, ואתם טוענים שזה קצת סגור מדי מהבחינה הזאת, ולכן היא לא תעמוד בתקנות צניעות שלהם, נבדוק את זה. זה משהו מדיד. בואו נבדוק את זה. אם טוענים שיש לה בעיה מבחינת ההשקפה, נבדוק את זה. כל דבר כזה שאתם אומרים שיש בעיה, אם יש פה בעיה שפשוט למנהלת לא נראה, זה לא מדיד. אי אפשר לקבל את הטענה הזאת. בוא נראה. מה פירוש מדיד? תבינו, מה פירוש מדיד? מה זה רעיון מדיד? בכל מקום בארץ ובעולם, הרבה החלטות הולכות על פי רעיון. על פי רעיון, זה החלטה. תהיו אמיתיים, תגידו את ספרדי, אני לא רוצה אותך. הגענו למשרד החינוך, וביקשנו שיטפלו בנושא, למה לא קיבלו את הילדה? מה הטענה, אבל מה הם אמרו? למה לא קיבלו? הם אמרו שברעיון היא נכשלה. טוב, מה הסיבה שהיא לא התקבלה ברעיון? לא נתנו לי תשובה. בכל מקרה של אפליה, מנהל מוסד
צריך לעוף, לשלול ממנו את רישיון ההוראה שלו, והוא צריך לעוף מן המערכת. זה קרה? זה לא קרה, כי לא ידוע לי על מקרה שמישהו הגיש תלונה על אפליה, וגם מקרים שהוגשו למשרד, נבדקו אחד לאחד, האם הרקע הוא אפליה, או הרקע הוא רקע אחר. צריך להסביר שהבנות שאינן מתקבלות למוסדות הנחשבים מופנות לתיכונים שבהם יש 100% ספרדיות. הנה למשל כאן במודיעין עילית, בתוך כיתות מאולתרות באשכול פייס, תיכון שכזה. למה יש פה רק ספרדיות? זה העמדה שלנו. אבל יש פה רק ספרדיות? כן. אבל ניסיתם להתקבל למקומות אחרים? ולא קיבלו? למה לא קיבלו אתכם? ספרדיות? הבנתי. אחד הסעיפים שהמבקר קובל עליהם זה עצם קיומם של בתי ספר ספרדיים ב-100%. הוא אומר, עצם זה שהם קיימים זה מצביע על אפליה. תגיד, אתה מנותק מהמציאות בחברה הישראלית? לא, אני לא מנותק מהמציאות בחברה הישראלית, אבל החוק, דקה. אתם אלה שאמורים לקיים את החוק. דקה, אני חושב שאתה מנותק מהחברה הישראלית, בעיקר החרדית. כי למה בתוך האשכנזים... זאת אומרת, אתה מקבל את עובדת החיים הזאת. אני חושב שמה שמתרחש במערכת החינוך משקף את מה שמתרחש במציאות הישראלית. ואם אתה חושב שמערכת החינוך יהיה בכוחה לשנות את המציאות החרדית, אני יכול רק להרזב אותך, כי אני לא מאמין שזה יקרה. יש פה עניין יותר עמוק. הציבור החרדי עסוק כל הזמן בהפרדה, מפרידים בין גברים לנשים, מפרידים בין יהודים ללא יהודים, ומפרידים בין ספרדים לאשכנזים. זה בדיוק הבעיה. כל עוד שההפרדה מגיעה מאיזשהו מקור הלכתי, הרי בפועל גם הרב אלישיב, גם הרב שטיינמן, אני מוכן לשבת איתם, שימצאו לי באיזשהו ספר הכי זניח של היהדות, שמוכיח שצריך להפריד בין ספרדים לאשכנזים, בין חסידים לליטאים. אין. זוכרת אותי? יכול לדבר איתך לדקות אותי? אבל יש לי פה ממש... כן, שתי דקות. את זוכרת, היינו בוועדת הערר לבת שלינה. עכשיו אני נזכרת, כן, כן. מה איתה? מה עם הבת שלי? צריך פשוט, אנחנו נתן לך תשובה. תראה, אני הרגשתי אצלך שאת שלוחם של הסמינר שלהם. אז אני מצטערת. לא, רציתי לדבר איתך. זהו האגף במשרד החינוך לחינוך המוכר שאינו רשמי. רוב המוסדות החרדיים הרי מתוקצבים על ידי משרד החינוך, וזה האגף שאמור לפקח עליהם. אחד ההורים שביתו עברה את מסכת האיסורים בקבלה לסמינר, העביר אלינו את שיחותיו עם המפקחת שם, הגברת רות אלמליח. לא, אני רוצה לדעת דבר אחד, למה הבת שלי עשו לה ככה? אמרתי לך. אני יש לי מה לדבר איתך אבל. אני יש לי מה לומר, תשמעי 3 דקות, אתם מוכנים לתת לי 3 דקות שהיא תשמע מה אני רוצה לומר? לא, אז פתוח הקודש? דיברתי. לא דיברתי, עוד לא פתחתי את הפה כבר, ברחת ממני. אני מדבר 3 דקות. רגע אחרי שהיא נעלמת, פוגש האיש את אחד העובדים, בוקר טוב, שלום עליכם, שמודה לפניו כמעט בכל הקלקולים. קודם כל, זו עוולה שלא משתייכת לזה או אחר. עוולה קיימת. בדיוק, זו עוולה שקיימת, מציאות קיימת. מכת מדינה זה מנהל הסמינר, ושהם הולכים ואומרים, אנחנו הולכים בפסק הרבנים, מה שהרבנים פסקו. אני אצטט לך קטע מהכתבה שלנו, שבו איש בתוך משרד החינוך, בתוך האגף לחינוך חרדי, אומר כזה דבר: מכת מדינה זה מנהלי הסמינרים. אני חושב שיש צדק מסוים בדבריו. קשה היה בשנים הקודמות, היה להם חופש פעולה רב מאוד. הדיאלוג איתם נפתח, ההנחיות של המדינה הן מאוד ברורות בעניינים האלו. יש לי תקווה גדולה שיחול שינוי. הוכחה נוספת לכך שהפיקוח במשרד החינוך לא הפנים את השינוי שנדרש, נמצא בהקלטה שקיבלנו רק הבוקר. הקלטה בה מודה מפקחת במשרד כי שיטת המכסות מקובלת עליהם. אם נרשמת לבית הספר בירושלים, והוא דחה אותך, אנחנו צריכים לראות למה הוא דחה אותך. הוא דחה אותי כי אין לו מקום לספרדיות. אין לו, זה התשובות שלו, הוא אמר. מה אני יכולה לענות לך נגד זה? מה את יכולה? אבל הוא קיבל הרבה מאוד ספרדיות, כן? מה זה את יכולה? רגע. אז רגע, את רוצה להגיד לי שאת מכירה בזה, בדבר הזה?
אנחנו עדיין לא מוצאים פה משהו לא חוקי שהוא עשה, ולפי החוק אישרו להם אחוז מסוים, אם הוא קיבל יותר מ-30% של ספרדים. מה פתאום 30? הלוואי 30. משרד החינוך בסמכויות שלו צריך לוודא שהתופעות האלה לא יקרו. אני מדבר על פיקוח, על הדבר הכי בסיסי, שהבת שלי והבת שלך באות להירשם, שתיהן בנות שוות לחלוטין. בגלל שלבת שלך קוראים רוזנר ולבת שלי קוראים ללום, הבת שלי תעשה 300 קילומטר יותר מהבת שלך בתהליך, בריצות, בתחנונים, בבקשות. למה? כיוון שהקלקולים האלה אינם דבר חדש, הורה משרד החינוך בתחילת השנה על רענון הנהלים. אסור שאף נערה תישאר בבית ב-1 בספטמבר, נמסר מלשכת שר החינוך, שאף הוזמן לרגל השינוי המבורך אל הרב עובדיה יוסף לצילום משותף. הוראות משרד החינוך היו ברורות. הרישום לבתי הספר הוא באחריות העיריות. על כל עירייה להקים ועדת שיבוץ בלתי תלויה, כך שאף בת לא תישאר בבית. היום יש למעשה 30 בנות בחוץ. נכון להיום יש עדיין 30 בנות בחוץ? נכון, 30 בנות בחוץ, כן. אפילו שהיה התערבות, עדיין מנהלי הסמינרים מסרבים לקבל. הבת שלי נכון להיום יושבת בביתה. יושבת בבית לאחר שהיא לא התקבלה לכל הסמינרים שיש כאן בעיר ביתר. ולא רק אני. קרוב ל-15 משפחות נמצאות כאן עדיין בבית שלנו. מה הולך להיות מחר? מחר אני אשב בבית אחרי שילכו לבית ספר. ואני לא יודעת, פשוט תהיה בבית. עד מתי? עד שיקבלו אותי. הלכנו לעיריית ביתר עילית, שם נכון לצילום הכתבה כמעט חודשיים אחרי תחילת הלימודים, היו יותר מ10 בנות שישבו בבית. רצינו לשוחח עם מנהל תחום החינוך, האיש שאחראי בפועל על קיום החוק. מי ישב בוועדת השיבוץ? אני הרשם הראשי, אני אחראי על השיבוץ. אוקיי. השיבוץ נעשה ביחד עם מנהלי המוסדות. זאת אומרת, אנחנו ישבנו עם מנהלי המוסדות עם כמות הילדות שנשארו ללא שיבוץ. כל מנהל היה צריך לשאת בעול. כל מנהל קיבל מספר תלמידות שלא התקבלו. הדובר שמודה בהקלטה בסירובו לחרוג מהמכסות הוא הרב מנדלסון, מנהל תיכון גדול ויוקרתי בירושלים. השנה פתח מנדלסון סניף בביתר עילית, אבל את ההוראות של משרד החינוך ושל ועדות השיבוץ הוא התקשה לקבל. שמע, לפי מה שידוע לי, אני לא מכיר את האדם הזה, אבל לפי מה שידוע לי, המדינה לא מתקצבת את המוסד שלו, הוצא צו סגירה כנגד המוסד שלו. סמינר מנדלסון לומדות שם אלפי תלמידות. בירושלים, בגבעת שאול. אני מדבר על ביתר אולי. ביררתי את העניין ונמסר לי שהוצא צו סגירה על המקום הזה שמתקיים ללא רישיון. בדקנו ושוב, עולם כמנהגו נוהג, צפצוף ארוך וחד על משרד החינוך. יומיים אחרי הראיון צילמנו את בית הספר של הרב מנדלסון, והוא עובד, מקיים לימודים סדירים בדירה ביישוב. מלבד משרד החינוך, יש גורם פוליטי נוסף שיכול היה לעזור במניעת התופעה. קוראים לו ש"ס, המפלגה שחרתה על דגלה את הסיסמה להחזיר עטרה ליושנה, אך בפועל פוחדת להתעמת עם העסקונה האשכנזית, ואפילו מתרפסת לפניה. אתה מאוד כועס על ש"ס בכל המאבק הזה. אני כועס על ש"ס מאוד, כן? לא התכחש לזה. כן? כי ש"ס הייתה צריכה לעשות את המאבק הזה, לא יואב ללום. יש 11 מנדטים, מתוכם 11 מנדטים מצפים שש"ס תטפל בבעיה הזאת. וש"ס לא מטפלת בבעיה הזאת, לא רק שהיא לא מטפלת, אני אומר מפורש ואני אגיד פה משפטים חריפים, הם לא חלק מהפתרון, הם חלק מהבעיה. הם מגדילים את הבעיה. ובאמת בכל מקום שאליו פנינו שמענו אכזבה מש"ס. ש"ס אין לה כוח, אין לה שיניים ואין לה גם את האנשים הנכונים לטפל. איך זה יכול להיות, שאלו אנשים, שזה שנים בנותיהם ובניהם של ראשי ש"ס לומדים במוסדות האשכנזיים? עכשיו, השבוע, התפרסם ששר הבינוי והשיכון, אריאל אטיאס, הבן שלו, התקבל לישיבת חברון. מה קרה? מה רע בפורת יוסף? אני למדתי בפורת יוסף. מה רע? מה הבעיה? איפה הגאווה הספרדית שלך? ואתה מקבל משכורת מהגאווה הספרדית. אני לא מקבל משכורת מהגאווה הספרדית. בדקנו ואכן, הבנות של אריאל אטיאס לומדות בסמינר החדש שבראשות הרב ליברמן. גם הבנות של משה ויהודית יוסף, נכדותיו של הרב עובדיה, לומדות באותו מוסד. בנותיו של אריה דרעי לומדות בסמינר בנות אלישבע. בנו של משולם נהרי לומד בישיבת חברון גאולה האשכנזית. בנותיו של אלי ישי לומדות בסמינר החדש, והרשימה עוד ארוכה. לא, כן.
שבת אחת לא תתקבל רק בגלל שספרדיה. זה חרפה שאי אפשר לעבור עליה לסדר היום. אבל איפה הדוגמה האישית? איפה הדוגמה האישית? אני על מנת להוביל את המאבק הזה, יודע שאני יכול לשלם מחיר לבנות שלי, אין לי שום בעיה, ובלבד שלא תקופח שום ילדה בגלל העדה שלה. אתה תוציא אותה מבית הספר? תאמין לי, גם לזה כבר התשובה חיובית. הם יכולים לעבור לבית ספר אחר, ובלבד שלא יקפחו שום בת ספרדיה. למה אתם, כמנהיגי ציבור, נותנים לאנשים כמו יואב ללום להנהיג מאבק כזה, ואתם לא מנהיגים אותו? אני אגיד לך מה קורה בעצם. משבר או בעיות של עשרות שנים לא נפתר בשנה ולא בשנתיים. זה סוף סוף לקראת פתרון. באמצעות חקיקה? לא יהיה אפליה. באמצעות חקיקה, באמצעות הסדר כזה או אחר, יהיה הפתרון. ברוך הבא רבי אליהו. גם בעבר הצהירה ש"ס שהיא תיזום הצעת חוק בנושא, אך לא עשתה זאת. על כל פנים, אם לא יהיה שינוי של הרגע האחרון, ומישהו מתוך המערכת לא יתעשת, יואב ללום מצעד שוב לבג"ץ עם כל הנתונים שאסף, ועתירתו נגד משרד החינוך תהיה פשוטה. מדוע מדינת ישראל מאפשרת אפליה בחסות מערכת החינוך? ערב טוב, ישראל רוזנר. ערב טוב. מיד אנחנו נמשיך ונדבר בעניין הזה. קודם תגובות. במשרד החינוך נמסר כי באשר לבית הספר בביתר עילית של הרב מנדלסון, מדובר במוסד אשר מלכתחילה לא קיבל רישיון לפעול, ולכן מעולם לא תוקצב. לפני כחודש הוצא למוסד צו סגירה ובקשה לאכיפת הצו על ידי המשטרה. באשר לתלמידות שיושבות עדיין בביתן, יצוין כי לכל התלמידות יש שיבוץ שניתן להן על ידי הרשויות, אבל הן מסרבות לקבל את השיבוץ. מעיריית ביתר עילית נמסר, עד למועד שידור הכתבה לא הגיע אלינו כל צו סגירה לסמינר מנדלסון. מאנשיו של דרי נמסר, בזמן כהונתי כיושב ראש ש"ס, הקמנו מוסד עצמאי לספרדים, בית ספר לבנות יסודי ותיכון על שם הרבנית מרגלית יוסף. כל בנותיי שהיו אז בגילי בית ספר עברו מבתי ספר אשכנזים לבית הספר הזה. לצערי הרב, מוסר דרי, למרות המאמצים הגדולים שעשיתי ושעשה הרב עובדיה יוסף לשכנע הרבנים, פעילים פוליטיים וחברי כנסת של ש"ס לתת דוגמה אישית, נכשלנו בכך. נשארתי כמעט בודד במערכה. בנותיי הגדולות סיימו את לימודיהן בבית הספר מרגלית. 3 בנות אחרות העדיפו בשנים האחרונות להיות עם חברותיהן, בבנות אלישבע. ישראל, האם נתקעת בשר החינוך גדעון סער בסיפור הזה? אנחנו פנינו לשר החינוך לקבלת תגובה, ופנינו למשרד החינוך, והם מסיבותיהם שלהם העדיפו שהגורם המקצועי יענה על השאלות הקשות, ולא השר האחראי. כי אני אגיד לך למה אני שואל. לגדעון סער היו 2 ברירות בסיפור הזה של כל כהונתו מהיום הראשון שהוא נכנס. האם לנסות לעשות שינוי הדרגתי במערכת החינוך, להרוויח עוד נקודה פה, עוד 2 נקודות, או לעשות מהפכה? ומהפכה זה בין השאר להתמודד עם העולם החרדי ומערכת החינוך שלו בהרבה מאוד דברים, כולל הנורמה הגזענית המקוממת הזאת. והיו איזה 2.5 ימים בכהונה שלו, שהיה נדמה שהוא נתקף באיזה רוח מהפכנית. הוא פתאום יצא נגדם, הוא רצה לאכוף עליהם כל מיני דברים. גם היה הצילום המשותף הזה אצל הרב עובדיה יוסף, זה היה בסיס העניין. כן, אבל אז באמת העולם החרדי, אפרופו הצילום הזה, עשה לו מין בא כזה, תלך מפה, והיו מאמרים והציגו אותו כאיזה שטן גדול. ובאמת, לצערי, אני חושב גם ברמה המהותית, הוא התקפל וחזר לשתף פעולה עם כל הנורמות האלה, ועזוב עכשיו את הרמה אפילו המהותית מוסרית, שזה לא נכון, אפילו ברמה הפוליטית זה לא נכון. גדעון סער רוצה להיות ראש ממשלה. אתה לא בונה אתוס של מנהיג גדול מזה שאתה מתחמק מההחלטות החשובות, וזאת, בהחלטה הגורלית הזאת, גדעון סער לא נמצא ונותן לדבר הזה להמשיך ולהתקיים. רוזן, מה עם אנשים כמו ללום? אנשים שרוצים להכניס את הערכים האלה לתוך החברה, לא רוצים לעזוב אותה. אני מניחה שהם משלמים מחיר, אבל הם מגמה או דון קישוטים? הם דון קישוטים, אבל הם דון קישוטים שהולכים ומתרבים. זאת אומרת, כל אחד בקהילה הקטנה שלו, כמעט בכל קהילה קטנה, אנחנו רואים מין דון קישוט כזה. ואני אגיד יותר מזה, רוב המקורות שלנו לסיפור הזה היו אנשים מתוך הקהילה החרדית, שזעקו, רובם לא רצו להיחשף, רובם לא בשמם, אבל זה אנשים קטנים בתוך הקהילות, בביתר עילית ובמודיעין עילית ובבית שמש ובירושלים, אנשים שנמאס להם ושבאמת ספגו ערכים ליברליים, סופגים את העולם שבחוץ ולא מוכנים יותר לקבל את הדיקטטורה הזאת של המוסדות הישנים כפי שהם בציבור החרדי. בעיניי הגזענות הנוראה ביותר היא זו שאתה מאמץ מבחוץ כלפי עצמך. שאתה מסכים לזה. כן, ואנשי ש"ס עושים את זה באופן כפול פה. לא רק שהם אומרים לציבור הבוחרים שלהם, אתם נחותים ולכן את הבנות שלנו נשלח למוסדות האשכנזיים. הם גם אומרים להם, לציבור הבוחרים, אתם כל כך עיוורים וחסרי הבחנה בסיסית, שלא משנה מה אנחנו נעשה, אתם תמשיכו להצביע לנו, בזה אנחנו משוכנעים, כי שם המשפחה שלכם מזכיר לכם את שלנו, ולכן תמשיכו להצביע. כן, העמדה של ש"ס אכן מצערת בסיפור. ישראל, אתה עוד מעט תהיה בעמוד הפייסבוק שלנו ממש בסיומה.